שלום וברכה לכל הצופים, אנחנו שוב נפגשים בתוכניתנו הקבועה, שבת מלכתא, תוכנית עם אחים המאזינים, בה אנחנו לומדים יחד הלכות השבת, והיום בעזרת השם נתחיל דיני גוי בשבת. יש המון בתים שיש בבית באופן קבע עובד זר או עובדת זרה, וצריכים לדעת את ההלכות, מה מותר, מה אסור. יש אנשים שחושבים שהכל אסור, מה שאסור ליהודי לעשות, מה שאסור לבעל הבית או בעלת הבית לומר לבני הבית לעשות, אסור גם לומר לעובד זר או לעובדת זרה. זה לא נכון. ויש אנשים שחושבים שהכל מותר. יהודים צריכים לשמור שבת, אנחנו לא מחללים שבת, אבל מותר להגיד לגוי, להדליק, לחבות, אם צריך להביא משהו ברכב, מותר, אם צריך להדליק מזגן, אם צריך להדליק חימום. אנשים חושבים שהכל מותר לומר לגוי. זה גם טעות חמורה. יש אנשים באמצע. הם יודעים שאסור לומר לגוי לעשות כל דבר, אבל הם גם יודעים שמותר לרמוז לגוי כל דבר. אז כל דבר שהם צריכים, העובד זר או העובדת זרה, רומזים לו. יש לי חושך, אני לא יכול לאכול. אין לי פלטה, לא יכול לאכול אוכל חם. קר לי, חם לי, זה גם לא נכון. יש כללים מסודרים. מה מותר לומר לגוי, מה אסור לומר לגוי. יש דברים שמותר להגיד לו בצורה מפורשת. יש דברים שאסור לומר לו בצורה מפורשת. יש דברים שמותר לרמוז לו. יש דברים שאסור לרמוז לו. יש דברים שגם אם הוא עשה מאליו, אז הוא יוכל ליהנות. אנחנו צריכים ללמוד את הדברים הללו. זה ייקח כמה שיעורים, כדי שנוכל בעזרת השם להקיף את הדברים. זה דברים שהם נצרכים לא רק למי שיש עובד זר בבית, אלא גם אנשים שאין להם עובד זר בבית. הרבה פעמים קורה לבן אדם הפסקת חשמל, הוא לא יודע מה לעשות, מותר לקרוא לגוי, אסור לקרוא לגוי. הפלטה מקצרת, החשמל התקבע, המזגן מקולקל, שכח להדליק מזגן, קפץ המזגן. המון דברים שאנשים לא יודעים, מותר או אסור. יש היום אפשרות להשיג גויים בצורה מאוד מהירה, בפרט שיש הרבה אנשים שלהם עובד זר בבית, אז גם אם אתה לך גוי בבית, אתה יכול ללכת ולבקש לגוי שיבוא לעשות לך דברים מסוימים. צריך לדעת, מותר, אסור. צריכים ללמוד את ההלכות ולא לחשוב שהכל אסור, ולא לחשוב שהכל מותר, ולא לחשוב שרק רמיזה מותרת. כל הדברים הללו הם לא נכונים, אלא כפי שנלמד דברים מסודרים לפי הכללים. לא לפני שנפתח בסיפור, כדרכנו בקודש, שאנחנו משתדלים ככה כל תחילת תוכנית לומר איזה סיפור, להכניס אותנו להסתכלות יותר בריאה לחיים. היו שני אנשים, חברים מאוד טובים, הם אומנם גרו בחוץ לארץ, במקסיקו, חברים הללו גדלו ביחד, צמחו ביחד, אפילו אחרי הנישואים היו קצת בידידות, ואחר כך כל אחד הלך לדרכו. אחר 5 שנים, הם נפגשו באקראי באיזה מקום, התחבקו, התנשקו, אמרו, טוב, בוא ניכנס למסעדה, נשתה קפה, נאכל משהו. נכנסו למסעדה, ואחד החברים ביקש מהשני שיספר לו קצת מה קורה איתו בחיים. אז הוא אמר לו, אל תשאל. אמר לו, מה אל תשאל? אמר לו, אני אספר לך. הוא אומר שאחרי שהם נפרדו אחד מהשני, אז הוא קראו לו דייגו, גויים. ולאחיו קראו רוברטו. החליטו שהם רוצים לעשות איזו עסקה קטנה ביחד. מה? למכור בדים. פתחו איזו חנות קטנה, מכרו בדים. ההצלחה האירה אליהם עיניים. והם מחנות בדים קטנה, התפתחו לחנות בדים גדולה. ומחנות בדים גדולה, התפתחו לחנות בדים ענקית. הצלחה העירה להם פנים, פתחו מפעל לייצור בדים. המפעל הזה, עם מאות עובדים, מגלגל מיליונים. נהיו עשירים. אם הכסף בא תעבון, החליטו שהם פותחים לא מפעל לייצור בדים, חוץ מהמפעל לייצור בדים, הם פותחים גם כן מפעל לשיווק בגדים. יש להם בדים, יש להם עובדים, יש להם כסף, יצרו קשר עם אחד המעצבים הגדולים בעולם, הם עצמם נהיו מעצבים של בגדים, מייצרים את הבגדים במפעל, ומשווקים לכל האזור שם במקסיקו. המון כסף. אבל אז, נהיה ויכוח בין האחים. דייגו רצה שיקרו לחנות, לפירמה, אופנת דייגו. אחיו אמר לו, זה שם זול, זה מבריח. רוברטו זה הרבה יותר לעניין, נקרא לזה אופנת רוברטו. החבר בינתיים שומע את כל הדיבורים של השותף שלו שנהיה מיליונר, והוא כבר כולו מאופק, הוא אומר, מה, אני ככה בקושי עושה משהו בחיים והבן אדם הזה נהיה מיליונר? הוא פשוט החליט באותו רגע שהוא קם, עוזב את המסעדה,
והולך לעשות את מה שהחבר שלו עשה, כמו שהוא הצליח, גם הוא יצליח. כמה זה עולה? 50 דולר, הוא שם 25 דולר ובא לצאת. אומר לו, טוב, שלום, אני חייב ללכת, שם 25 דולר ובא לצאת. ואז החבר שלו, דייגו, קורא לו, אומר לו, בוא, בוא רגע, תעשה טוב, תשלם גם עליי. אין לי מה לשלם. אומר לו, מה? אתה מיליונר, מגלגל לי מיליוני ואומר, אין לי מה לשלם, אתה צוחק עליי? אומר לו, אולי אין לך פה מזומן, צדע, אני אשלם עליך, אני פשוט אומר, אני לא יכול. בא, עושה עוד 25 דולר, אומר לו, לא, אין לי בכלל עליי, לא עליי ולא לא עליי, אין לי בכלל 25 דולר. אומר לו, מה, אבל אתה צוחק עליי? לפני רגע אתה מספר לי שאתה מיליונר, אתה מגלגל מיליוני, ויש לכם מפעל לייצור בדים, ומפעל לשיווק בגדים. מה אתה, אין לך 25 דולר, לא עליך ולא לא עליך? אומר לו, שב, לא, אני באמת הסיפור. תשמע את הסיפור עד הסוף. אז הוא אומר, היה ויכוח בלי לבין אחי, אם לקרוא למפעל, לשם של הפירמה, דייגו או רוברטו. ואחי לא הסכים בחשוב פנים באופן לקרוא דייגו, ואני גם לא הסכמתי לקרוא רוברטו. העסק הגיע למשהו בצו של מריבה, עד שהחלטנו שאנחנו נפרדים. כל אחד לוקח את החלק שלו ונפרדים. ומספר דייגו, שהיה לו כל כך שנאה לאחיו, בגלל שהוא פירק את השותפות הכל כך מצליחה בשביל שם, היה לו כל כך שנאה שהוא ניסה להכשיל אותו בכל דרך. הוא ניסה להתנקם בו ולהרע לו וללכלך עליו וכל מיני דברים שאנשים לא יקנו ממנו. אבל המזל דווקא העיר פנים לאחיו. כל הסוחרים שהיו בקשר עם האחים הלכו דווקא לכיוון של אחיו כי ראו שהוא נרדף ודווקא דייגו הוא הרודף והוא נשאר בלי קליינטים, לא לבדים ולא לבגדים. וככה התחיל להיות לו חובות, אז הוא התחיל למכור עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר, עד שהוא מכר את החצי שלו, שהיה לו במפעל של הבדים, וגם את החצי שהיה לו במפעל של הבגדים, מכר את הכל, נשאר כלום, עירום ועירייה, אומר לו, אין לו כסף לאכול. ואז החבר שלו אומר לו, אני לא מאמין, אני לא מאמין, היית מיליונר, ובשביל שנאה, בשביל איזה משהו שלא מוצדק בכלל, הלכת והרסת לעצמך את החיים. אז מה קרה? אז היית מוותר לאחיך. וגם אם לא ויתרת לאחיך, למה לפרק את השותפות? וגם אם פרקת את השותפות, למה לנסות להתנקם כל הזמן ולנסות כל הזמן להרע לו ולהפיל אותו, שהקדוש ברוך הוא בסוף יפיל אותך ולא אותו? זה הסיפור. ולצערנו הרב בחיים זה קורה לנו הרבה. יש שנאה בין אנשים לפעמים. התורה אומרת, לא תשנא את אחיך בלבבך. מותר לך לא לאהוב מישהו, אבל לשנוא, אסור לשנוא. גם אם אתה לא אוהב מישהו, גם אם הגעת לדיוטה התחתונה שאתה שונא מישהו, זה לא צריך להתבטא במעשים. לא צריך להתבטא במעשים בשום פנים ואופן. ואנחנו רואים שאנשים שהרעו לחבר, בכל צד ואופן שיהיה, בסוף הם קיבלו את המנה שלהם. הקדוש ברוך הוא משלם. הגאון מווילנה לכותב שהעבירות שבין אדם למקום, אדם עושה עבירות כלפי השם, יכול להיות שיפרו מהאדם בעולם הזה, ויכול להיות שבעולם הבא, לא בעולם הזה. יכול להיות גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. עבירות שבין אדם לחברו, אדם לא עוזב את העולם הזה לפני שנפרעים ממנו. אנחנו רואים אנשים שמצליחים לגדול על חשבון השני, להצליח, לסגשג, להתפתח בכל תחום. אבל זה היה על חשבון החבר, ביודעים או שלא ביודעים, במתכוון או שלא במתכוון, קל וחומר אם זה ביודעים או במתכוון, הקדוש ברוך הוא משלם. לא השנה, עוד שנתיים, לא עוד שנתיים, עוד חמש שנים, עשר שנים, עשרים שנה, הקדוש ברוך הוא יש לו הרבה סבלנות. לכן, צריך לאמץ את הציווי הזה של התורה, לא תסתה את אחיך בלבביך, כי כל הנושא של נקמה שמגיע לנו בעולם בחיים, זה רק בגלל שנאה. אם אדם מפתח שנאה אצל השני, אז הדרך להרע לו ולייצר את צעדיו היא מאוד מאוד קרובה. אבל בעצם צריך לדעת שכשאתה מרע על השני, מצר את צעדיו של השני, מתנקם בשני, אתה לא מתנקם בו, אתה מתנקם בעצמך, כי בסוף זה יחזור לך. הקדוש ברוך הוא אוהב את הנרדף ושונא את הרודף. אפילו נרדף רשע ורודף צדיק. קל וחומר הפוך. אפילו נרדף רשע ורודף צדיק, הקדוש ברוך הוא אוהב את הנרדף, שונא את הרודף. קל וחומר שהרודף הוא גם רשע, והנרדף הוא גם צדיק, על אחת כמה וכמה שקדוש ברוך הוא עוזר רק לנרדף ולא לרודף. לכן אנחנו צריכים להתפעל להשם תמיד להיות נרדפים ולא רודפים. כי כשאדם רודף, אז הוא בעצם עושה רע רק לעצמו. כפי שהבטחנו היום לדבר על דיני גוי בשבת. בעזרת השם, נדבר היום כאין הקדמה. כמובן עם הלכות מסוימות, אבל כן הקדמה לדבר הזה. בדיני גוי בשבת יש דין אמירה שאסור לומר לגוי בשבת לעשות מלאכה. אדם שיש לו עובד זר בבית או כל גוי אחר, אסור לומר לו תדליק את המזגן, תחמת את המזגן, תדליק את המעברר, תחמת את המעברר, תדליק את הפלטה, תחמת את המחם, אסור.
ויש עוד הלכה שאסור להנות ממלאכה שגוי עשה עבורי. גם אם אני לא אמרתי לו גוי כלום, שום דבר לא אמרתי לו. הגר ראה, העובד זר בבית ראה שיש חושך, אז הוא הדליק לי את האור. ראה שאין פלטה, אז הוא הדליק את הפלטה. כל פעולה כזו או אחרת שהוא עשה אותה עבורי, לא עבורו, עבורי, אסור לי להנות מאותה פעולה בשבת. מה זה הדין הזה של אמירה? למה אסור לי לומר לגוי לעשות מלאכה בשבת? מה הבעיה? מה התורה באמת מותר? מהתורה מותר לי לומר לגוי לעשות מלאכה בשבת. רבנן הם אלו שאסור לומר לגוי לעשות לי מלאכה בשבת. למה? סיבה אחת, כדי שלא יבוא לזלזל בשבת. אם הבני אדם יתרגלו שכל דבר הוא אומר לגוי לעשות, הוא בעצמו בסוף יבוא לעשות. שבת נהיית מזולזלת. וסיבה שנייה, זה נקרא דיבור חול בשבת. כמו שאסור לי לומר בשבת, מחר אני נוסע למקום פלוני, מחר אני מדליק את האור, מחר אני מתקין מזגן, אסור לי גם לומר בשבת, לגוי, תדליק, תחבא, זה נקרא דיבור חול בשבת. בסיבה שלישית, זה נקרא שליחות. אף על פי שאין שליחות לגוי, אבל לחומרה, חזל חידשו שיש שליחות, וכשאתה אומר לגוי להדליק, כאילו אתה הדלקת. אז לכן, אסור לומר לגוי להדליק בשבת או לחבות. מתי כן מותר? אם מה שאתה אומר לו לעשות זה לא איסור תורה, זה איסור דרבנן. וגם מדובר בצורך מאוד מאוד גדול, אז מותר. לדוגמה, לומר לגוי להדליק אור, בין אם זה תאורת חוט להט, נורת אגס, בין אם זה תאורת פלורסנט, פלורסנט ארוך, PL, EL, כל סוגי הפלורסנטים שיש, כל אלו זה איסור תורה, אסור לומר לגוי להדליק את זה, אפילו שיש צורך גדול. איזה איסור תורה? זה מבהיר, יש שם חוט להט. גם בפלורסנט יש חוט להט, יש שלושה חוטי להט בפלורסנט. שתיים בקצוות ואחד בסטארטר כדי לנייד את הגז. כדי לנייד את הגז, אז יש שלושה חוטי להט בנורות הפלורסנטים, וגם בנורות ה-PL'ים וה-EL'ים ששם אין סטארטר, אבל מכל מקום יש חוט להט שהתפקיד שלו לנייד את הגז, ולכן הדבר הזה אסור. אם זה נורות לדים, שם אין חוט להט בכלל, ואז דינו כדין הדלקת מזגן ומעברר, שגם שם אין חוט להט, כשיש חוט להט זה איסור תורה של מבעיר, כשאין חוט להט זה רק איסור דרבנן של מוליד זרם או מוליד ניצוצות, אז במקום צורך גדול מותר, למשל במות הקיץ החמים שהחום מאוד מציק, או במות החורף הקרים שהחום מאוד מציק, אז מותר לומר לגוי בצורה מפורשת, דליק את המזגן. מזגן, לא חימום של רדיאטור ופזר חום, כיוון ששם זה כבר חוטי להט, נדבר על זה בעזרת השם בשיעורים הבאים, מה מותר מה אסור. בלי נדר, אבל פה מדובר במזגן ששם עובד בצורה שננקה ותחיסה, גם מזגן של קור וגם מזגן של חום, זה רק הפוך, התחיסה והניקה זה פעולות הפוכות, אין שם חוט להט, אז לכן מותר לומר לגוי להדליק את זה, אם זה צער גדול, אם זה עניין של לוחיות אסור, אם זה צער גדול מותר, כי זה רק איסור דרבנן, איסור דרבנן במקום צער גדול מותר, כי אני נזכר בסימן שין זין סיפי, אבל אם זה לא צער גדול זה אסור, או לחילופין אם זה פלטה או מחם חשמלי או תאורת אור, שזה איסור דאורייתא, אסור לומר לגוי גם בצער גדול להדליק. אז זה הלכה אחת, אז אדם שיש לו עובד זר בבית, הוא לא יכול להקל בשום פנים באופן, להגיד לו תדליק את זה, תחבא את זה, רק לפי הכללים. דבר שהוא איסור דרבנן ולא איסור תורה, במקום צער גדול מותר, אבל אם לא, זה אסור. עוד הלכה, שאסור גם ליהנות מגוי שעשה מלאכה עבורך. גם אם אני לא אמרתי לגוי שום דבר, אלא הוא מעצמו בא והדליק לי את האור, הוא מעצמו בא והדליק את המזגן או את הפלטה, אם ההדלקה הייתה רק עבורי, לא עבורו, עבורו תכף לדבר, אם ההדלקה הייתה רק עבורי, הרי שאסור לי ליהנות במלאכה שהגוי עשה עבורי. למה אסור לי ליהנות במלאכה שהגוי עשה עבורי? אני לא אמרתי לו כלום. אני יושב בשקט בסלון, הוא במדליק את האור, לא אמרתי לו כלום, לא רמזתי לו כלום. חזל חששו בעומק דעתם ושכלם, שאם נתיר לך ליהנות מאור שגוי הדליק עבורך, שבת הבא אתה תגיד, רגע, שבת שעברה הוא הדליק עבורי, והתירו לי ליהנות, אז השבת אני גם אגיד לו. בן אדם מתקדם הלאה. חזל חייבים לעצור אותנו. אדוני, אסור לך ליהנות מגוי שעשה, ממלאכה שגוי עשה עבורך, גם אם לא אמרת ולא ציווית אותו ולא רמזת לו. למה? כדי שלא תבוא פעם הבאה להגיד לו. עכשיו יבוא בן אדם ויגיד, אני בטוח שאני לא אגיד. אין כזה דבר. אין כזה דבר. יש גזירה בחזל, שאסור לאדם לקרוא לאור הנר. נר עם שמן, אסור לקרוא כדי, יש חשש שמעבור להטות את השמן לכיוון הפתילה כדי שיעיר יותר יפה. אז כבר מספרת על אחד התנאים שהוא אמר, אני אקרא ולא יתה. הוא לא גזר את הגזירה. חבריו גזרו את הגזירה. אז הוא אמר, אני אקרא ולא יתה. ובסוף קרא ואיתה. קרא ואיתה, והוא כתב בפנקס, כשיבוא בית המקדש, אני צריך להביא חטאת שמנה.
אז אם תנאים, שוודאי יהיו יותר שולטים בעצמם מאיתנו, הגיעו למסקנה שכשחבריהם, לא חכמים בדור קודם, חבריהם גוזרים גזרה צריך לעמוד בה, כל וחומר אנחנו לא יכולים להתחכם עם גזעות חזל. אם חזל גזרו איסור אמירה ואיסור הנאה, אז אסור לומר לגוי, ואסור גם להנות בגוי שעשה עבורך מלאכה. גוי שעשה עבור יהודי מלאכה, בין אם זה גוי חיצוני, בין אם זה גוי שעובד בבית שלך, אסור לך להנות במלאכה. אבל יש הבדל עם איזה מלאכה הוא עשה. האם המלאכה שהוא עשה, מלאכה שאסורה מהתורה, או מלאכה שאסורה מדרבנן? אם גוי עשה עבור יהודי מלאכה שאסורה מהתורה, לא רק ליהודי עצמו אסור ליהנות, אלא לכולם אסור ליהנות. לדוגמה, גוי בא לבקר אותך בשבת, וזה לא משנה אם זה גוי שהוא מכיר אותך או לא מכיר אותך, והביא לך אוכל ברכב בשבת. זה יכול להיות העובד זר שלך, ויכול להיות החבר של העובד זר שלך, יכול להיות סתם גוי שאתה נמצא איתו בעסקי מסחר במשך השבוע, הגיע בשבת עם רכב, הביא לך אוכל, כשר למהדרין, סגור באריזה מקורית, בדץ עדה החרדית, ידוע שהוא קנה את זה קודם בשבת, לא קנה את זה בשבת. מה הבעיה? אדוני, נעשה כאן איסור. הוא הביא את האוכל ברכב בשבת. לנסוע ברכב בשבת זה איסור גמור. זה לא איסור אחד דאורייתא, עשרות איסורי דאורייתא. כל לחיצה על הגז יש שם העברות והצתות, והעברות והצתות. עשרות איסורי תורה יש בלחיצה על הרכב בשבת. אדם שלוחץ על דוושת הרכב בשבת, עשרות איסורי תורה. יותר חמור מלאכול חמץ בפסח, יותר חמור מלאכול ביום הכיפורים. לאכול חמץ בפסח זה איסור מאוד חמור. לאכול ביום הכיפורים זה איסור מאוד חמור. אבל לנסוע בשבת, בשבת ברכב זה איסור הרבה יותר חמור. אלו איסורם בקרת. גם אם יש עדים והתראה באדם שאכל חמץ בפסח או אכל ביום כיפור, אין סקילה, קרת. פה, כשיש בית דין, יש סקילה. אדם שמחלל שבת ויש עדים והתראה, אמרו לו, אדוני, זה אסור, אנחנו מטרים לך. תדע לך שאם אתה תחלל שבת, אתה חייב סקילה. הוא אמר, אף על פי כן, כשיש בית דין, כשיש סנדרין בית המקדש, יש לו דין של עונש סקילה, כך כתוב בתורה. מחלה מות יומת, רגום הרגמו אותו באבן. קל וחומר, כשמדובר, ואם אין עדים והתראה, זה עונש קרת. קל וחומר, כשמדובר בנסיעה ברכב, שזה לא פעם אחת חילול שבת, זה כל לחיצה על הדפשה, עשרות חילולי שבת, זה סוג חמור מאוד. אני אומר את זה כי אני רואה לפעמים אנשים שנושא של יום כיפור ופסח אצלהם זה אש לאהבה. ולא רק יום כיפור ופסח, גם דברים יותר פשוטים, למשל לא לאכול בשר בתשעת הימים. בשום פנים ואופן, לא אוכלים בשר בתשעת הימים ולא מחפשים ולא... ונושא של אבלות בכלל זה כאילו הקדוש ברוך הוא דיבר מסיני את כל דיני אבלות. שכל דיני אבלות זה דין דרבנן. ובשבת נוסעים ברכב, זה מציק מאוד הדבר הזה, זה מצער. זה ברור לנו שהם לא יודעים את חומת הדבר. לא יודעים שלנסוע בשבת ברכב זה יותר חמור מלאכול חמץ בפסח, ויותר חמור מלאכול ביום כיפור, וחמור פי אלף ואלפיים וחמשת אלפים מלאכול בשר בתשעת הימים, או לאכול בתשעה באב, או לדיני אבלות. את זה מקיימים, את זה לא מקיימים. אשריהם ישראל שמקיימים דברים שהם יודעים, צריך לדון אותם לקו זכות, שמה שנוסעים בשבת או מדליקים אור בשבת זה פשוט מחוסר יודעים, לא מבינים את החומרה של הדבר. אבל זה דבר שצריך לפרסם אותו, להגיד אותו. על כל פנים, אם גוי הביא אוכל בשבת ברכב, אז לאותה משפחה שהוא הביא את האוכל אסור ליהנות. אמרנו, גוי שעשה איסור תורה בשבת, אסור ליהנות. אחרי שהגוי הלך, אותה משפחה רוצים לקחת את העוגה, לתת למשפחה השכנה. מותר או אסור? פוסק השולחן ערוך בסימן רש"ן ו' סעיף א' שאסור. למה? מכיוון שנעשה כאן איסור תורה. אם תתיר לאכול את האוכל הזה, יש חשש שפעם הבאה יגידו לגוי מפורש ללכת לנסוע כדי להביא אוכל. וכמו שאמרנו, לא מחשבלים את החשבונות, אני אגיד, אני לא אגיד. אסור זה אסור, גמרנו. אז לא רק לאותו יהודי, לאותה משפחה שהביאו את האוכל אסור ליהנות, אלא לכולם, לכל עם ישראל אסור, עד מוצאי שבת, בכדי שיעשו. מה זה בכדי שיעשו? כמה זמן לקח לו לנסוע? מתל אביב לירושלים, שעה, 45 דקות. מרחוב לרחוב בתל אביב רבע שעה, את הזמן שלקח לו לנסוע, את זה אתה צריך להמתין במוצאי שבת, ורק אז לאכול את האוכל. אבל, אם האיסור שנעשה זה איסור דרבנן, לא איסור תורה, בכזה מצב למי אסור ליהנות? רק לבני הבית. לאנשים אחרים מותר ליהנות. לדוגמה, אם גוי הדליק מזגן בבית או מעברר, אסור לבני הבית ליהנות.
צריך לפתוח את החלון. אבל אם אחד השכנים נכנס לפה בשבת והוא רוצה ליהנות, מותר לו. אם גוי הביא אוכל, לא ברכב, ברגל, מקרבנית לרשות היחיד, במקומות שאין עירוב, אין צורת הפתח, כגון בחוץ לארץ, או יש כל מיני ערים ששם לא מקפידים לתקן את התחות שמסבב את העיר, וגוי הביא אוכל בשבת מהרחוב לבית, למי אסור ליהנות? לבני הבית. נעשה פה איסור. הוא הביא אוכל מקרמלית לרשות היחיד. בחוץ אין עירוב. היום בדרך כלל ברוב הערים יש עירוב, וזה בסדר. אבל יש מקומות שהעירוב לא תקין, בפרט בחוץ לארץ, ששם בכלל אין עירוב. או בארץ, במקומות שנקרא עירוב ולא תקנו אותו, והוא הביא אוכל מהחוץ לבית, אסור ליהנות. למי? לאותה משפחה. לאנשים אחרים, לשכנים, מותר ליהנות. למה? כיוון שהוא לא עשה את זה עבורם. הוא עשה את זה עבור בני הבית, ורק איסור דרבנן. איסור דרבנן שנעשה על ידי גוי בשבת, אסור לאותה משפחה שנעשה עבורם. משפחה אחרת מותר. לכן, לפי מה שלמדנו היום, שיש איסור אמירה ויש איסור הנאה, אותם אנשים שלא אומרים לגוי, תעשה, תדליק, תכבה, תביא, תלך, תחזור, אבל הם רומזים לו. כל דבר קטן שיש לו בבית, קפץ לו המתג הראשי, קפתה לו הפלטה, הוא צריך מזגן, הוא לא, הוא קורא לגוי, והוא רומז לו. קר לי, חם לי, אין לי אוכל, אין לי אור, והגוי מביא ומדליק. אסור לעשות כזה דבר. נכון שבזה שרמזת לו בצורה של סיפור דברים, אז פתרת את הבעיה של האמירה, אבל מה עם הבעיה של הנאה? אסור לך ליהנות מזה. המזגן, אתה צריך לפתח את החלון, לא ליהנות מהפלטה, אסור לך ליהנות מהמחה, מהאור, אסור לך ליהנות. זה דבר שצריך לתת את הדעת עליו. בעזרת השם, שיעורים הבאים, נדבר מה הפתרונות והאופנים שכן אפשר להשתמש עם גוי בשבת, כדי שנוכל להתקדם עוד ועוד. היו שלום, שבת שלום.